שלום, אני שלומי. ואני פטר. פטר, איך קוראים לך? פטר. מה שלומך? הכל טוב. תסתכל עליי. חייך. צ'יז. נו, תחייך. צ'יז. תעשי פרצוף עצוב. פרצוף כועס. פרצוף בוכה. פרצוף טמבל. פרצוף. תעשה פרצוף פטר, מה אתה מסתכל כל כך? בוא נראה את אמא משחקת. פטר, תעשה פרצוף של מישהו חושב. תעשה פרצוף מישהו חושב. חושב? כן. איפה חושב? תעשה כאילו אתה חושב. תעשה כאילו אתה חכם. תעשה אתה חכם. סביע. בוא נראה את אמא משחקת. בסדר. אוי לא, אמא מסתירה לי. אמא משחקת באיירקסוניקס. יש לאמא שלי רעמת שיער. היי, להסתכל. תסתכלו, הנה. תלחץ, שלומי. תלחץ. וחזרנו אלינו כמובן. שלום לכולם. פטר! מה אתה נדחף לי מול עיניים? אני הכי קצת לא מצליחה. מה? אני אוהב אותך. תזוז קצת אחורה. אוקיי, אז 3, 2, 1, אקשן. פטר, מה שלומך? בסדר. תן לי כיף. תעשה נראה את אמא משחקת. לא, תעשה בוא נגיד ימי החנוכה. בוא נשאיר ביחד. ימי החנוכה, מקדשנו, הגילו בשמחה, ממלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוננו ניסוב, סופגניות נאכל במרוב, העירו, הדליקו, נרות חנוכה רבים, ועל הנפלאות. זהו, קאט קטן 8 ימים שם נתן כל העם התעלה מערב ומתמלא מה רוצו ישו דקי וחנה לשבע. פטר, עכשיו תגיד להתראות ילדים. להתראות ילדים. להתראות.